רבי מכלוף אל-עסרי תל-בעלינה, חכם גדול בזכותו הוא ידווינה. רבי מכלוף אל-עסרי תל-בעלינה, חכם גדול בזכותו הוא ידווינה. נתן לו כוח סגולה, מרפא ישועה לכל חולה כבר ידועה. ענב צדיק וחכם לכל כבר שמועה, ברכתו להצלחה לאדם שיגיע. רבי מכלוף אל-עסרי תל-בעלינה, חכם גדול בזכותו הוא ידווינה. הצדיק המקובל, רבי מכלוף אל-עסרי, זכותו יגן עלינו אמן, נולד בשנת תרע"ה 1915 להוריו הצדיק רבי משה והרבנית מסודה זכרם לברכה. הוא נולד וגדל בעיירה קצר הסוק השוכנת על הגדה המערבית של נהר הזיז, בירת מחוז תפילת. הוא השלישי מבין 4 אחים, רבי אברהם, רבי רחמים ואחותה מרים. רבי מכלוף נולד כבן לשושלת רבנים שכיהנו פאר בעיירה קצר הסוק במשך כ-26 דורות. כאשר חלה הצדיק, רבי משה אל-עסרי, אביו של רבי מכלוף, ניגש לפני פטירתו ליקיר המשפחה, סדנה בבא סאלה, רבי ישראל אבוחצירא, שיקח את בניו תחת חסותו וידאג לחנכם לתורה והוראה ויראת השם טהורה. רבי מכלוף התייתם מאביו בגיל 16 והיה כבן בית אצל סדנה בבא סאלה, שם ספג רבי מכלוף את לימוד התורה מתוך קדושה וטהרה במשך שנים, כשהוא לומד גם אצל בנו סדנה בבא מאיר עליו השלום, שלימים שמח אותו בעטרת ההוראה בדיני שחיטה ובדיקה. וכן היה ידוע שבבא סאלה שמח מאוד על שחיטתו של הצדיק רבי מכלוף אל-עסרי. הצדיק רבי מכלוף למד בישיבת אביר יעקב שייסד רבי יעקב אבוחצירא בעיירת תפילת. מיד לאחר שהתעטר בכתר ההוראה והוסמך לרבנות, הורה לו מורו ורבו סדנה בבא סאלה לישא אישה ולהנהיג קהילה. וכך עשה, הוא נשא לאישה את הרבנית זוהרה לבית משפחת טובול עליה השלום, ונשלח להנהיג קהילה כרבה של העיירה ריש בערי האטלס. רבינו כרב צעיר ארגן את כל ענייני הקהילה בכל התחומים, הן בחינוך והוראה, הן בשחיטה וכשרות, בגיטין וקידושין, תוך שהוא שולח במכתבים את שאלותיו וספקותיו לרבותיו שבדרום, סדנה בבא סאלה ואחיו הבבא חכי, שהיה לו עמו קשר מיוחד. רבי מכלוף הנהיג את הקהילה ביד רמה. הוא היה הרב, האבא הדגול, הרופא, רופא הנפש, הדמות הרוחנית, החונך, הקורא בתורה, משכין השלום בין איש לאשתו וסופר הסתם. בכדי לסבר את האוזן, בזמן ההוא שלא היו מכונות או מפעלים לעיבוד האורות, מספרים בניו על חלק מפעולותיו המורכבות. על מנת ליצור קלף כשר לכתיבת ספרי תורה, תפילין ומזוזות, תחילת המלאכה הייתה בשחיטת הבהמה, לאחר מכן הפשטת האור של הבהמה ועיבודו וייבושו, על מנת ליצור קלף כשר לכתיבת ספרי תורה, תפילין ומזוזות ועשיית בתי התפילין, ואפילו עיבוד קרן הבהמה להכנת השופר. כמו כל יהודי שקמע וחושף לארץ ישראל, גם לרבי מכלוף ונווט ביתו וילדיו היה זה בראש מעייניהם. בשנת 1963 תשכ"ג עלה רבנו עם אשת נעוריו, הרבנית זוהרה וששת ילדיהם שנולדו במרוקו. המשפחה הגיעה לארץ הקודש בערב חג השבועות. מספר חודשים לאחר שהגיעו לארץ, נולד בנו חביבו, ממשיך דרכו, הרב יוסף יצחק לסרי, אמרא דאתרא דבית שאן כיום. רבי מכלוף השתכן בעיירת בית שאן, כיוון שביתם הבכורה, הרבנית מזל אמסלם, שתחיה, עלתה ארצה עם בעלה, עליו השלום, מספר שנים קודם לכן, והיו בקשר במכתבים, ורצו להגיע הנה
ולהיות בקרבת ביתם הבכורה. גם בארץ ישראל שמר רבנו על קשר הדוק עם רבותיו סדנה בבא סאלה והבבא חכי וסדנה בבא מאיר, זכותם יגן עלינו, אמן. שהיו באים זה אל זה בביקורים תכופים, וכמה פעמים היה קורא הבבא סאלי את רבי מכלוף בכמה עניינים שמתעסק בהם ומתחשב בו מאוד. גם בארץ ישראל המשיך ביתר שאת במעשיו ופעולותיו כאשר הייתה באומנה איתו במרוקו. במשך כל היממה היה נתון לטובת הציבור, היה עורך בריתות וחופות, לימד והכשיר שוחטים רבים. שמו של רבנו יצא למרחוק בכל הארץ כולה ואף מחוצה לה. היו באים להתברך ולקבל את כמאותיו המסוגלות לישועה ולברכה. סדר יומו היה מעורר את השחר ב2 או 3 לפנות בוקר, כשהרגל נעשה טבע עוד מימי צעירותו בישיבת אביר יעקב בה למד. בעודו משכים קום היה אומר תיקון חצות ומקונן על חורבן בית המקדש, לומד ומתפלל שחרית, ולאחר מכן נוסע למשחטת עוף טוב בעבד. גם בחזור מעבודתו, לעתים היה עובר דרך המושבים, רחוב, רוויה ושדה תרומות, כדי לשחוט להם את הנצרך להם. בואו של רבנו עליהם היה כחג של ממש. לאחר מכן היה חוזר רבנו לביתו להמשיך בהנהגת הציבור ובקבלת הקהל הרב שהיה מחכה לשובו בכמיהה רבה. בכל סדר יומו הצפוף היה מצליח רבנו לסיים מדי יום ביומו פעמיים את ספר התהילים. בעוד אהבת ישראל בוערת בליבו של רבנו כלהבה, היה כאבא של ממש ליתומים, חולים ונדכאים. לקח תחת חסותו את הילדים של חברי המשפחה שנשארו יתומים מאב או מאם. היה חשוב לו מאוד הכנסת האורחים, ולא היה מתיישב לארוחה עד אשר היה קורא לבודדים ולנדכאים שאין להם ממי לסעוד, והיה סועד עמהם ושמח עמהם. היה שמח רבנו בכל אורח שמגיע, ומיד קורא לערוך את שולחנו. רבים מבני עירו ומארץ ישראל כולה, ואף מחוצה לארץ, הגיעו כדי לקבל את עצתו וברכתו, ורבים ראו ישועות מברכותיו. רבי מכלוף עסק בקבלה מעשית, שלמד וקיבל מאבותיו, זכותם יגן עלינו, אמן. שמו של רבנו יצא למרחוק, והגיעו אף מרשות השידור לחזות ברבנו ופעולותיו הכבירות. בעודו בורח מן הכבוד, בתחילה, כשראה את המכונית הגדולה של הצלמים, ברח לביתה של ביתו הבכורה, מזל, ולא רצה שיצלמו או יתעדו אותו. לאחר שכנועים רבים של בנו חביבו, רבי משה, הסכים להתראיין, ובידינו סרטון נדיר מהארכיון כאן, משנת 1978, שבו רואים את רבנו בסדר פעולותיו בכוח הקבלה, שבה היה לראות דברים נעלמים ונסתרים מעיני בני אדם. תסתכל למטה, כשתראי איזו תמונה תגיד לי הנה. אתה יכול? אם תראי איזו תמונה בפנים, תמונה. כמו ילד או ילדה או משהו, איש או אישה, תגיד לי הנה. אחר כך קורא הרב מתוך כתב יד עתיק, השבעות. והילדה מחפשת תמונות בתוך השמן שצף על פני המים. אתה רואה משהו? רואה איזו תמונה? אני רואה פס. מה? פס. ופתאום תראה הילדה מלאך שרת בתוך הכוס, לבוש לבן. ואחריו יבוא שני ושלישי, והם קוראים זה לזה. קרא לחבריך. כן. כמה עכשיו? 4. עוד פעם, קרא לחבריך. קרא לחבריך. יא מיסיום? כן. כמה עכשיו? 5. עוד פעם, קרא לחבריך. קרא לחבריך. והמילים חוזרות על עצמן כמו בשיר עם. 6. עוד פעם, קרא לחבריך. אנחנו מצלמים את האירוע בעיירת פיתוח. הרב עצמו הוא רב ששמו יצא לתהילה עוד במרוקו. מה הם לובשים? לבן. תגיד שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. זכה רבנו ובניו ממשיכים את דרכו.
רבי משה, שהיה יד ימינו של רבנו, וניהל ביד רמה בית ספר, וחינך תלמידים רבים בדרך התורה והמצוות, זוכה עד היום וכותב ומאייר כתובות לכבוד חתנים וכלות. רבי אשר, מחנך דגול, וזוכים תלמידים רבים ללמוד ממנו את קריאת הפרשה ומצוות יום בר המצווה. וכן, מכהן בהתנדבות בניהול סניף החסד יד שרה בבית שאן. רבי יהודה זוכה ומנהל את בית המדרש חסד לאברהם שהקים רבנו עוד בחייו על שם אחיו הגדול רבי אברהם אלרסרי. הרב יוסף יצחק לסרי שליטה, שידו לא משה מידו של אביו הגדול, וזוכה להמשיך ולכהן פאר כרב העיר בית שאן, וממשיך בקבלת קהל מחדרו של הצדיק ממש, רבי מכלוף, זכותו יגן עלינו. רבי יעקב, איש החסד והמעש, אשר ליבו פתוח כאולם לעשיית חסד ומצוות כדרכו של רבנו. בשנה האחרונה לחייו של רבנו סבל ממש, וידע שהגיע יומו, והודיע על כך לבניו טרם יום פטירתו. הגאון, הרב מרדכי אליהו, הגיע לבקרו בבית החולים. מספרים, מי שהיה בחדר, שהמדדים פתאום התחילו לעלות ולהראות התרגשות של ממש. זכר רבי מכלוף, וכפי שייחל, כל בניו ובנותיו היו עמו בעת פטירתו, וזכו וקראו איתו את קריאת שמע האחרונה. ביום כ"ט בסיוון, תשס"א, ניצחו הרגלים את המצוקים, ונשבע ארון השם. רבי מכלוף השיב את נשמתו לבוראה בגיל 86. הלווייתו יצאה מבית המדרש חסד לאברהם בשעת לילה, ונספת כהלכה על ידי גדולים מישראל, ביניהם האדמו"ר רבי דוד אבוחצירא, והאדמו"ר רבי יחיאל אבוחצירא, והגאון הרב יצחק דוד גרוסמן. רגע קבורת הצדיק היה נשגב ומרומם, שופרות וקבלת עול מלכות שמיים, מעמד מרומם, חבל על דאבדין ולמשתכחין. רבי מכלוף נקבר בעירו בית שאן, ועד היום באים עמך בית ישראל לשאת תפילה לפני שוכן מרומם. זכר רבנו, ועוד בחייו יצאו לאור 2 מספריו. האחד, ליקוטי תורה, חידושים נפלאים בכל מקצועות התורה, והספר טעמי השחיטה, בו אסף וקיבץ רבנו עליו השלום מנהגים חדשים גם ישנים, וכל מה שחידש בהלכות שחיטה וטרפות. אשרנו מה טוב חלקנו שזכינו להיות בניו של הקדוש ברוך הוא, ולחסות בצל כנפיהם של צדיקים וקדושים הקרובים לבורא העולם. מה גדול כוחו של הצדיק, הרואה בעיניו אזעקות מה שמתרחש בעולם, ודואג להיטיב עם יהודי הנתון בצרה. כמובן עסק בכתבי הקבלה, בקבלה מעשית מה שנקרא. קבלה מעשית שזה בא מדורי דורות מלמעלה למעלה. כשהוא נתבקש לישיבה של מעלה, פניתי לרבי דוד אבוחצירא, השם ישמרו בחייהו, בנהריה, כבוד וקדושת האדמו"ר. שאלתי אותו מה עושים, הוא אמר לי, אתה חייב להמשיך בדרך הזאת, כי זו הדרך של מדורי דורות. גם הוא שאל את סידי הבבא סאלי, למה אתם לא עוסקים בקבלה מעשית? אמר להם, זה שייך למשפחת העשרי, שהם שייכים, הם עוסקים בדבר הזה, מדור לדור, מזה מבית ראשון ובית שני, מעשית, ומכל העולם היו באים אליו ונוהרים כדי לקבל ברכה, עצה ותושייה בכל הדברים שאנחנו רואים. הספר הזה הוא ספר שחיבר אותו אבינו במרוקו עוד, ואתם רואים את זה כתוב על הנייר, בקולמוס, נכתב חצי קולמוס, מה שנקרא, כתב חצי קולמוס, מאוד מאוד דק, ואתם רואים בלי טעויות, בלי שום דבר בדבר הזה, ולכן זה מאוד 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 היה נחקר על ידי כל הגדולים, לדעת איך אדם בצורה כזאת במרוקו לפני המון שנים, כן? אפילו היה 100 שנה. שפה יש מכתבים של בבא סאלי שכתב לזה, זה כתב יד. זה כתב יד של רבי יעקב אבוחצירא, אבל כאן זה כתב של אבינו, ואבינו חתום בכתובה למטה, מכלוף לעשרי, פה, וסידי הבבא סאלי חתום על הכתובה, רבי מאיר אבוחצירא, הבן של בבא סאלי. יש את המכתבים איתו ועם הבבא סאלי? כן, יש מכתב למשל של בבא סאלי, פה מכתב של בבא סאלי, זה מכתב של בבא סאלי, זה מכתב של בבא סאלי,
פה הרבה מכתבים של בבא סאלי, עוד מכתב של בבא סאלי. המכתב תמונה היחידה של אבא, מצלם עם בבא סאלי. בדרך כלל בבא סאלי לא אוהב מצלמה ולא רוצה שיצלמו אותו, אבל פה הוא פונה לאחי משה ואומר לו, כביכול תצלם ומחייך. הוא גם מחייך. כן, זו תמונה יחידה. זה אחת התמונות היחידות, כן. יחידה שבבא סאלי מחייך. אבל אבינו פה, באנו אצל עובדיה, אשתו של עובדיה חלתה בבית החולים וביקש ממני שליח שאני אקרא לאבא שיברך אותה ויכתוב לה וזה. נסעתי איתו, הבאתי את אבא מבית שאן לירושלים, נסעתי איתו לבית חולים הדסה עין כרם לבקר את הרבנית, ואז הוא אמר לי שתסיימו, תבואו אליי לבית. ובאנו אליו לבית, הגיע קוסטס, הפסיק את הלימוד והכל, ופה היה מהוויכוח ביניהם מי יברך את מי, והרב עובדיה אמר לו, אני רוצה שתשים את הידיים, לברך אותי, בצהריים הייתי הולך איתו ככה, מחזיק לו את היד והולך איתו עד הבית כנסת פה. את רואה כאילו כל הרחוב קפא. אנשים יורדים מהבתים, לנשק לו את היד. רכבים עומדים בצד עד שהוא יעבור. כאילו כל העיר... בשבת זה היה? בשבת. כל העיר עוצרת כשסבא עובר. מה הזיכרון הכי חזק שיש לך מסבא? עכשיו... סבא, אמרתי בכיתה, כן, יש לי המון, זיכרון זיכרונות מסבא. בכיתה י', החופש הגדול של כיתה י', הייתי אצל סבא במשך חודשיים, ואני נחשפתי שם לאירועים ברמה של ניסים, שאני מספר את זה לאנשים, ואנשים לא מאמינים לי. וואו. הייתי עד לדברים שסבא הקים אנשים מכיסא גלגלים, הייתי עד לדברים שסבא היה עושה דברים שאנשים... אחד עם העיניים, אם אתה זוכר. שמה? לא... היה פעם אחת שזה, אמרתי, בא מישהו עם כיסא גלגלים, הביאו לסבא איזשהו מישהו עם כיסא גלגלים, סבא כתב לו על הברכיים, את זוכרת את זה, אמא? כתב לו על הברכיים, כתב לו על הצוואר ואמר לו לקום, והוא לא רצה לקום, הוא אמר לו לא יכול לקום, וסבא צעק עליו, אמרתי לך לקום, הוא אמר לו לא יכול. אמר לי תביא לי פיתה, כתב לו על הפיתה, נתן לו לאכול, אמר לי תיקח אותו למדרגות, המדרגות לקומה השנייה. וואו, זה אני זוכר את הסיפור, וואו. אני מביא אותו לזה, ואז הוא אומר לו אמרתי לך לקום. הוא קם, עלה שתי מדרגות, וירד בדיוק האמא באה. בדיוק האמא באה, אני זוכר את זה מהחוץ. ראתה אותו, עומד בדיוק את הזה. אבא עשה לי, התחיל הצעקות. וואי, וואי. תגיד לי שם, הייתי בקריית גת, מישהו בא להגיד שיש בבית שאן, בית שאן, אגב, שמזכירים שיהיה בריא השליח שם, ברפואה שלמה, יש שם מקובל אחד, שרואה, אנחנו הבנו שלא יודעים מי הגנב, שגם בוסרים לא יודעים מי זה, אמרנו בוא נשאל את המקובל, הוא היה אומר דברים כאלה ממש נבואות. יש פה בחור אחד סינגבי, קטן שאתם מכירים אותו, אז האבא שלו בקריית גת, נסעתי איתו ביחד לבית שאן, הלכנו למקובל לשאול אותו מי הגנב. הוא היה אומר כאלה דברים, זה היה מומחה בזה, קראו לו הרב לסרי, בטח אתם מכירים, הוא כבר לא חי. אז היה סדר אצלו, ידענו קודם את הסדר שהולך, שהוא לוקח כוס של שמן זית וכותב משהו על קלף, שם תחת הכוס וקורא לילד שלא טעם חטא, ילד קטן, הוא אומר תסתכל בכוס, ובכוס הוא רואה הכל והילד אומר לו מה שהוא רואה. כך אמרו, לא האמנו, אבל אמרנו ניסן, מה אפשר להפסיד, הרב בצרה, לחפש מי הגנב. קיצר המייסה נסענו אליו, הוא התייחס היה מאוד ברצינות, הוא מאוד לחז מהרב, אומר חכו רגע, קח כוס שמן, מילא את הכוס שמן, התחיל לכתוב בקלף, כתב, שולח את הבן, יוצא החוצה, תביא לי אחד השכנים הילדים. ילד נכנס, ילד קטן בן 6, הוא אומר לו, עושה לו ככה על הכוס, תסתכל בכוס, מה אתה רואה? ילד אומר, חדר עם ספרים. נו, מה, תספר מה אתה רואה שם, מישהו נכנס. מי נכנס? הוא אומר, אחד עם זקן, זקן קטן. אני אמרתי מיד, בטח לא ייתכן, גנבים זקן, זה לא יכול להיות. אבל הוא היה זקן בבנותינו הרבים. זקן מקוצץ, אבל היה לו זקן. אז הוא אומר, רואה מישהו עם זקן, מה הוא עושה? הוא לוקח ספרים.
ככה ילד אומר, אנחנו לא מאמינים. הוא אומר, אתה רואה את המלאכים? הוא אומר, כן, איזה מלאכים, שחורים או לבנים? הוא אומר, לא שחורים, שירביצו לו. מרביצים, הוא אומר, יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק. אל תדאגו, ראיתי הכל בסדר, ירביצו לו מהשמיים, הכל בסדר. תכבד אותה אבא במשהו, תמר. ילד אבילס.